הצעת החוק שאני מביאה בפניכם היום אין מוצדקת ממנה. אני מאמינה שאנחנו צריכים לדאוג לחיילים. אני מאמינה שהצעירים שלנו, שנותנים את השנים היפות ביותר של החיים שלהם, לטובת המדינה, מגיע להם יותר. נכי צה"ל שלא מקבלים טיפול רפואי ראוי, שאין מספיק רופאים שיטפלו בהם, צריכים לשפר את המצב לטובת אלה שאנחנו שלחנו. ולכן לחיילים צריך לתת העדפה בכל תחום ועניין. במגזר הציבורי, כפי שהצעתי ללוחמים 5% ייצוג. הצעת חוק חדשה שאת מקדמת, מבקשת להיטיב עם חיילים שעברו כל מיני הכשרות צבאיות במסגרת השירות, וגם להכיר בהן באזרחות משהו. החוק הזה הוא פשוט חוק טוב. הוא טוב לחיילי צה"ל, הוא מגביר את המוטיבציה לשירות, והוא מאפשר לאנשים שתרמו למדינה הזאת לצאת עם גיליון חלק. החוק שלי הוא מקווה שהחיילים הנושאים בתואר חיילים בודדים יבינו כי הם לא לבד. אני אמשיך לפעול למען חיילי צה"ל וזרועות הביטחון. מעבר לחקיקה הביטחונית למאבק בטרור, אני רואה שליחות בכנסת הזו להיאבק למען כוחות הביטחון, בעיקר חיילי צה"ל, בסדיר, בקבע ובמילואים. הם ראויים לתגמול, להערכה ולכבוד.